d'avance. En fait... תנסו כל פעם להביא את תשומת הלב למרכז התרגום, אוקיי? לשים לב לגוף האנרגטי שלנו דרך הגוף הפיזי, נקרא לזה. זאת אומרת, עיניים, עדיף להתאמן עם עיניים פתוחות, מבט פריפרי אם אפשר, אבל אם עדיף, כן עדיף. ואחרי זה לחבור לאדמה, זה הבסיס. עכשיו אני עושה אותו דבר, אני כאילו מוזבוקי, אני מחובר, אני שם לב לעצמי, אני מושרש. אוקיי? ואני מעביר את תשומת הלב, אני מגדיל את הבועה של התפיסה שאני מכיל את פרוקי, ויוצר את הרפורט, כאילו אני חש אותה באיזושהי צורה. יכול להיות שהיא גם חשה אותי, אוקיי? והצורה שאני אוהב לעשות זה כאילו להשתמש ב... לדוח עם הכוונה. הכוונה זה תשומת לב מכוונת. מה שנקרא שום דבר מכוון. בעצם לא עושה כלום. אז זה המון פן, זה ממש צחוק. אני אסביר, אני כשאני מחובר ככה ואני ברפור איתה, אני יוצר מעגל, מעגל של כוונה, מעגל של כלום. אני יכול לגעת עם שתי ידיים, אני לא דוחף ולא מושך, נכון? ולא מסובב, נכון? כן. אני יכול לגעת עם יד אחת ולסרוק את העילה, אני יכול לסרוק את העילה עם שתי ידיים, אני יכול גם בלי ידיים. אישית אני בד מגע, אם אין לי התנגדות, אז אני נוגע ביד אחת ואני שורק. עכשיו, אני מתכוון שמגע של ריק. עכשיו, היא מתחברת לעצמה, ואם יש אנרגיה זמינה, יכול להיות שהאנרגיה תזרום במעגל, ואז היא יזיז אותה אחורה, קדימה. פשוט תרשי לעצמך ללכת עם התנועה, בסדר? אוקיי, אוקיי, כן, חכי, אל תמרי. את יכולה גם עיניים פתוחות. בסדר, זה עוזר לי. אוקיי, אוקיי, אז אני שורק. כולכם תתחברו, ו... פשוט תלכי לאן שהגוף לוקח אותה. לאן שהגוף הולך. כן, אבל אל תזיזי, תתני לגוף ללכת לאן שהוא רוצה. בדיוק. לפחות אם היא מומחית לתפוס אנשים, והיא גם יודעת את גוג'וריו. עכשיו, היא יודעת בדיוק מה קורה. אוקיי, אני חושב שאני אותה פה בעדינות. ודבר שעכשיו מסתכלים, מסתכלים על הנשימה, לראות שבאמת הנשימה יורדת לבטן. זה אומר שהיא... עכשיו, ואני גם, במקרה שלה, אני גם נוגע פה בנקודות שדיברתי עליהן, לעזור לה להתחבר לאדמה. עכשיו, אני רוצה להגיד משהו לגבי נשימה. בגדול אני מעדיף שהנשימה תהיה טבעית ויהיה פחות רגוע מאשר... נשימה מאולצת, כי כשנשימה מאולצת השכל מתערב, ואז הבעיה נכנסת יותר עמוק. אז מה שאני יכול להציע לה, לשים לב לתחושה בכף הרגל פה, פשוט לשים את הכל פה. אני יכול ללכת יותר עמוק. ממש לרדת מתחת לרגליים. אני יכול לרדת 100 מטר לתחת לרגליים. מקום בטוח מנעים. בדרך כלל אדם שהוא שולט בנשימה, לפעמים הוא התרגל המון שנים, אז השאיפה תהיה ארוכה יותר. זה סתם טיפ בשביל לדעת. כן, את יכולה לעזוב יותר. לך יותר עמוק, יותר עמוק, הרבה יותר עמוק. מקום כיף ונעים. עכשיו, היא יודעת, אם יש משהו חס וחלילה, משהו היא יכולה תמיד לקום, אבל היא יכולה גם ללכת יותר עמוק. בעצם זה כיף, זה לא דבר שהוא רע. אוקיי, מי עכשיו? את?